ובעצם אפשר להגיד שהקריקטורות מדברות על שלושה נושאים. שמחה לעד על הפילוגים, לעג לממשלה ובעיקר לנתניהו, וכמובן שחרון הניצחון, הנה אוטוטו, ישראל מתמוטטת, ובקריקטורה הראשונה שמראה חרדי מצד ימין, חייל מצד שמאל, הם עוקבים באדיקות רבה אחרי מה שקורה פה בארץ, הם יודעים על כל העניין של הגיוס החרדים, כמה זה מטריד, ומראים בעצם, הנה דגל ישראל נקרא לשניים, מגן דוד נופל על הרצפה. זה קריקטורה של נאסר ג'עפרי מירדן, אז אנחנו רואים כבר שהוא לא אוהב אותנו, והוא מאוד שמח לעדנו ש... לא חשבתי שהוא אוהב אותנו. כן, גם אני לא, האמת. הקריקטורה השנייה, ופה מראים את נתניהו, כתוב למעלה נתניהו כמובן. דרך אגב, המילה נתניהו, חייבים לדעת בערבית, המילה נתן זה מסריח. הם משתמשים בזה? רקוב, בוודאי. הם אוהבים להגיד לא נתניהו, אלא נתניהו. כלומר, מסריחיהו בעצם. כלומר, הם עושים משחק, הם בכלל טובים במשחקי מילים. אז הנתן זה המסריח, הבואש, הרקוב, כן? ופה נתניהו... לפות בתוך עניבת חנק כזאת, באמת, של אוסמה חג'אג', גם הוא מירדן, אז אנחנו רואים שאנחנו לא אהודים בירדן לפי הקריקטורות. אכפת לי שאנחנו אוהבים בירדן. כן, אז ירדנים עלינו, ועכשיו בואו נראה קריקטורה דווקא מעזה. ולמעלה כתוב, מאזק נתניהו, שזה המבוי הסתום של נתניהו, ובצד ימין רואים את מפת ישראל, שמבחינתם זה מפת פלסטין, עם חבל אחד ככה קשור בפלונטר, כן. אבל כתוב שם קבל אל-עודואן. עכשיו בצד שמאל אנחנו רואים שאחרי התוקפנות, כן, בעד אל-עודואן, כל ישראל כבר מסובכת, לא רק עזה, אלא הכל מלא בחבלים כבר, בוא נגיד, כל מדינת ישראל בתסבוכת.